המייקובר שלנו הפעם היה גדול מהחיים. נסעתי בבוקר לאסוף את הצוות, וכן, אני יודעת שאני נראית הכי מצחיק כשאני נוהגת. אני נראית כמו סבתא, ככה עם הראש כזה, תקוע בשמשה. אבל מה אני אעשה? זה כי אני גם מדע. הם כבר קיבלו ממני את הסרטון שאיוונה שלך, העברתי להם אותו בעצם לפני הצילומים, אבל עדיין לא יצא לי לדבר איתם על זה, אז זה היה הדבר הראשון שעשיתי איתם כשהם נכנסו לאוטו. אני בדרך עכשיו למייקאובר משנה חיים נוסף. אני הולכת לאסוף את רינה ואת איציק, אנחנו נפגוש היום בחורה מקסימה בשם איוונה. איוונה היא בחורה במידה גדולה. המטרה של היום להראות במייקאובר הזה שיופי מגיע בכל מידה. את יכולה לראות יפה ובטוחה בעצמך ולהרגיש טוב עם עצמך, גם אם את במידה שהיא לא מידה סטנדרטית. אז אנחנו נאסוף עכשיו את איציק ואת רינה, ואחרי זה נלך לפגוש את איוונה. בוקר! מה העניינים? בוקר טוב, יאללה, כנסו. אז מה העניינים, חברים? איך אתם על הבוקר? טוב, מה שלומך? מעולה, אני כבר מחכה שנגיע לאיוונה. ראיתם את הסרטון שלה שהיא שלחה? ברור. מה יש לכם להגיד בעניין? אני חושבת שבחורות כמו איוונה לא צריכות לחכות שהן יגיעו למשקל היד שלהן, ואפשר לעשות להן סטיילינג. לגמרי. איציק, מה אתה אומר? שמתי לב שאיוונה לא כל כך משקיעה בשיער שלה בחיי היום-יום. נכון. הייתי רוצה לתת לה פשוט כיוון יותר עדכני, יותר עכשווי, להוציא יותר את, את מה שבאמת השיער שלה יכול לעשות. מגניב, שיקי כזה. כן. נכון. אז תשמרו על האנרגיות האלה, כי אנחנו ממש עוד 5 דקות מגיעים. קדימה. יאללה. אני נדלקתי על איוונה בפעם הראשונה שראיתי אותה. כזאת בחורה עליזה, שמחה, כיפית, מותק, פשוט מותק. מחכה ממש. יאללה! שלום! איציק, נילון. איוונה, נילון. שלום. יש לנו מלא עבודה, אז קדימה, אין לנו זמן. נכון. לכו תארגנו את העניינים שלכם, ואנחנו נלך לדבר בינתיים. איזה כיף. אני חיכיתי המון לפגוש אותך סוף סוף. אני בטוחה שגם את לא ישנת כל הלילה כמוני, וגם הצוות לא ישן. ספרי לי קצת על עצמך לפני שאנחנו ככה מתחילות את היום. קוראים לי איוונה, אני בת 26, עובדת בתחום קוסמטיקה רפואית, כבר 4 שנים. מגיל קטן נמשכתי לאסתטיקה, לאיפור ולכל היופי. מהמם. וסוף סוף הגעתי לתחום, אני עובדת בתחום קוסמטיקה ולומדת רפואה אלטרנטיבית. צופה גם כל הזמן לערוץ שלך בגלל זה, כי אני ממש לוקחת משם טיפים. מדהים, טובים. אחרת לא היינו נפגשות, לא היינו מגיעות לזה. כן. מעולה, אני שמחה. בעצם. ולמה את רוצה בעצם לעבור את המייקאובר הזה? כי לאחרונה, כמו שאת רואה, עליתי במשקל. וזה פוגע בפיתחון עצמי, כמו שאת יודעת שאני עובדת עם הלקוחות, והם מצפים ממני את הדוגמה. כן, לראות תמיד. ואני רוצה לתת להם את הדוגמה הזאת. כשראיתי את המייקאובר, חשבתי, אולי אני אעבור עם את זה ואת תעזרי לי. אני אשמח קודם כל, ואין לי ספק שהצוות יעשה עלייך עבודה מעולה. יש לך נתונים מדהימים, את בחורה מאוד מאוד יפה. וזה שאת במידה גדולה, זה לא אומר שאת לא יכולה לראות נשית וסקסית ומהממת. את הקוסמת. אני וכל הצוות. נכון. כן, נעשה את זה היום ככה בשלבים. נתחיל קודם כל עם הסטיילינג, שזה הדבר הראשון שרינה כבר מחכה לך איתו, ואחרי זה נתקדם עם השאר, אז את מוכנה שנלך לסטיילינג? יאללה. מעולה, יאללה, בואי נלך. אני החלטתי הפעם שרינה הסטליסטית צריכה להיכנס לאיוונה לארון. מה זה אומר? תמשיכו לצפות. היי רינוש! הלו! מה העניינים? מעולה. בזמן שדיברתי עם אורן, עשיתי לך סדר בארון. ומצאתי כמה פריטים שחייבים, חייבים לשנות. אז זה לא הצבע שלך. Okay.
זאת הגזרה שלא כל כך מחמיאה לך, וזה מבגר, וזה לא כל כך אופנתי. וואו, מה זה יצא מהאופנה? אז מה שאני הכנתי לך, חצאית בגזרת A, עם מותן גבוה, בצבע שחור, כי שחור זה תמיד מרזה, מותן זה גם תמיד מרזה, והתאמתי לזה חולצה טריקו, הכי הכי פשוטה, שסוגרת את השרבולים, אין לה מחשוף גבוה, והוספתי לזה אקססוריז, לא כל כך גדול, שלא יגדיל את הפלק גוף העליון. והתאמתי לך לזה גם... כאן האסיסטנט נכנסת לפעולה. מה שרציתי לעשות עם הנעליים למייקובר שלך, זה להעריך לך ויזואלית את הרגל. איך אנחנו מעריכים ויזואלית את הרגל? ברגע שיש פתח גבוה, נראה לצופות בבית, נראה לאירנה, ברגע שאין רצועה על הקרסול, הרגל לא מתקצרת, וויזואלית זה נראה הרבה יותר ארוך. סינדרלה. ויש גם טיק תואם לזה. אסיסטנטית. אתם מפלקות אותי. וואו. אנחנו נלך לאיציק, המעצב שיער שלנו, ואת תמשיכי לבחוש פה בעניינים ונחזור אלייך אחר כך. אני אחכה לך. תודה. מעולה. הפעם הגיע להתארח בתוכנית איציק, שחוץ מזה שהוא חבר מאוד מאוד טוב שלי, הוא גם מעצב שיער מאוד מוכשר. הוא בעצם מעצב שיער אישי עד הבית. אז זה בדיוק כמו שעשיתי. הבאתי אותו עד הבית של איוונה. הלאה בנות, מה שלומכם? מעולה. מה שלומך? איך את מרגישה עד עכשיו? מצוין. מעולה. בואי נשב, יש לנו עוד כמה דברים לדבר. אוקיי, אני רואה שיש פה את המקרה הקלאסי של שיער ארוך. מדי. כמובן שאת אוהבת שיער ארוך. לכל בן אדם יש אורך מסוים שהוא יכול ללכת איתו. את יכולה ללכת עם שיער ארוך, אבל יש קו מסוים שאת חייבת ללכת איתו. כמובן, כדי גם לשבור את הצורה העגולה של לבני הפנים. נכון, יש לך פנים עגלגלות באמת, הוא צודק, זה צריך קצת למתן את זה. אוקיי, מה שאני מציע לך, קודם כל, אם את רוצה ללכת על שיער ארוך, זה לדרג טיפה את השיער, לתת לו יותר שיקיות, יותר חיות לשיער, כי זה נראה שפשוט השיער נראה קצת יותר עייף, יותר נפול. נכון. צריך לתת לו קצת רעננות, כי סוג השיער שלך הוא בבני שהוא יותר גלי ולא חלק. ומה היית ממליץ לה באמת לעשות עם, עם כל הקטע הזה שהשיער עכשיו יבש יותר בקיץ ו... דברים הכי קלים שאני יכול להגיד, זה טיפ שאני ממליץ להרבה. אוקיי. זה קודם כל להשתמש עם סרום, השיער רטוב, לך, לשים בקצוות, זה סוגר את השערה, נותן שכבת הגנה מפני השמש, ולא נותן את הפריזיות, את החשמל הסטטי שקוראים לזה הרבה. נכון. וקרם לחוט הייתי מציע לך, כי המראה יהיה הרבה יותר טבעי, יותר קליל, וגם השיער יהיה יותר רך. זה גם ישמור על השיער, נניח אם את הולכת לים, לבריכה, וזה במיוחד בקיץ. נכון מאוד, זה גם משהו שאני גם ממליץ מאוד, לעשות שכבת שומן עם מי שהולך לבריכה לים. לשים שכבה של קרם לחוט או שומן על השיער, זה פשוט נותן שכבת הגנה מפני הכלור. ואז לא גורם ליובש של השיער. ועוד טיפ קטן, להשתמש בשמפו ללא מלחים בקיץ, המלח מייבש, ושמפו ללא מלחים לא מייבש. את רואה, הבאנו לך את המומחה של המומחים. אז עכשיו אני עוזבת אתכם ונפגש בהמשך. תהנו. היום צילומים של המייקובר שלנו מתחיל בשעה מוקדמת בבוקר. ועד שמגיעים לחלק שלי, זה כבר יחסית סוף היום. אבל הקסם האמיתי קורה ברגע שאני מחזיקה את המברשות ביד. ברגע שאני מתחילה לאפר את איוונה ואני רואה כמה זה משנה אותה וכמה זה מאפה אותה. העייפות נזרקת הצידה ואני מתמלאת באנרגיות מחודשות. ומגניב לכל אקט שתשימי, אני הולכת ללמד אותך טיפ קטן, אותך ואת הצופות בבית. אם את לא רוצה ללכת על מראה שהוא מוגזם ונוצץ מדי, את יכולה ללכת על טש קטן של גליטר, רק באצבע אחת, בכל אחת מהידיים. זה גם יוסיף לך את הקטע הנוצץ, וגם זה עדיין יישאר מגניב וסולידי. מה שצלח. נכון, בדיוק. איוונוצ'קה שלי, לי חשוב היום להראות לך
איך את יכולה בעזרת האיפור לא רק לטשטש את הדברים שמפריעים לך, אלא גם להוציא ולהדגיש את החוזקות שלך, כמו העיניים הירוקות המאוד מאוד יפות שלך. אז זה אחד מהדברים שחשוב לי היום להראות לך. אז בגלל זה אני אעשה לך היום איפור שהוא בגוונים סגלגלים עדינים מאוד מאוד יפים, שיוציא החוצה את הצבע הירוק של העיניים שלך, אבל לפני כן חייבים להתחיל בבייס, אז מזה אנחנו נתחיל. אני הולכת להניח לך ברונזר. מה שבעצם הברונזר עושה, הוא בעצם מכתב לנו את הפנים ומדגיש לנו את עצמות הלחיים. שלבעלות פנים עגולות כמו שלך, זה יכול להיות פתרון מהמם. זה בעצם יוציא לך החוצה את עצמות הלחיים. בדיוק, התנועה הזאת שאנחנו עושות, שמגלה לנו את העצמות לחיים, זה בדיוק בשביל להוציא אותם החוצה ולהדגיש, ובעצם לתת למראה, לפנים, סליחה, מראה מכותב. הגענו לשלב האייליינר. אני הולכת להשתמש לך באייליינר של סקארה, שאני מאוד מאוד אוהבת, הוא גם עליי היום. מאוד קל לעבוד איתו. גם יד לא מיומנת יוכל לסרטט אייליינר מושלם. הגענו לשלב הליפסטיק, אני הולכת להניח לך את גוון מספר 23, שהוא מין ורוד רוז כזה, מאוד מאוד יפה, והוא גם יחמיא לך מאוד. אוקיי, אז האיפור שלנו מוכן, ולפני שאנחנו ממשיכות בתהליך הזה, ואת הולכת לפגוש את המשפחה ואת עצמך החדשה מול המראה, אני רוצה לתת לך מתנה, מתנת סקארה, מזוודת איפור ורודה, שאני מתה על ורוד, אז עם כל הגוונים שמתאימים לך, כל הסגולים למיניהם, וגוון של המייקאפ שלך, והפודרה והכל, אז תתחדשי. תודה מומי. באהבה רבה. תודה רבה לך. ונמשיך. נמשיך עם היום? כן. מעולה. הגענו לטאצ'ים האחרונים. זה הרגע שהכל הולך להתפוצץ, ובגדול, הכל יקרה לנו בסלון. החשיפה, ההורים, החבר, אני כבר לא עומדת במתח. איציק ורינה עושים את הטאצ'אפים האחרונים. רינה הלבישה אותה באוטפיט מושלם, מתנת גולף. אני עשיתי לה איפור מהמם עם המוצרים של סקארה, ואיציק נותן את הטאצ' האחרון בשיער. אני הולכת להצטרף אליהם, ואני אראה אתכם בסלון. איוונה, בואי אלינו. איזה יפה! יואו, את כזו יפה! איזה יפה! איך היא נראית? מדהים, מדהים. אין מילים באמת. מה אתה אומר, אבא? יפה, אבא מאוהב. יפה מאוד. משהו אחר, זה באמת... כן, באמת, משהו אחר. תמלא נבא. מה אתה אומר? אני חושב שבדרך כלל נורא שלה מה שהיא בדרך כלל לובשת, ואני חושב שזה מאוד מתאים לה, ואני חושב שהיא נראית מאוד יפה. איזה כיף. מושלם. איך את מרגישה? תודה, באמת, המון תודה לכם. אני עוד לא ראיתי את עצמי, אבל אני מרגישה שעכשיו אני מתעלפת. אתם הצוות הכי מושלם פשוט שפגשתי, כאילו, תודה לכם. תודה שהמצאתם את זה, ובאמת, הרבה אנשים חייבים את זה, וזה משהו שישנה את החיים לכולם. יום, תודה לך. גשת אותי. איך את חיים? תחתוך מגלימות. את מוכנה לראות את עצמך? יופי, מעולה. אז נכניס לך את המראה. אז קדימה! מי זאת?
תתקרבי. אני לא זוכרת שהיה פה כירורג פלסט. וואו. כאילו, אין מילים, תקשיבו, זה לא עובד, אני מתעלפת עוד שנייה. וואו. היום את חייבת לצאת. בטח שאני אצא היום. מפה לדייט. יופי כזה לא נשאר בבית. אז אם אני מתחתנת בקרוב אצלי. מה דעתך על הכל, על השיער, על העיבור, על הבגדים? מילים פשוט, כל כך אופנתי, כל כך כאילו... באמת, זה השתנה לי את הסטיילינג, הכל, כאילו, זה בן אדם אחר לגמרי. איזה כן. איפור, אני באמת נראית הרבה יותר צעירה, ויותר כאילו... את באמת נראית מושלם. כל פעם אנחנו באים ואנחנו זוכים להכיר אנשים חדשים ונשים חדשות. אני חושבת שאת נכנסת לי באופן אישי מאוד מאוד ללב. אנחנו, את יודעת, היינו ככה בקשר קצת לפני, והייתה התרגשות מאוד גדולה, והיום למדנו להכיר אותך, ואת בחורה עם כל כך הרבה שמחת חיים, וכל כך הרבה אישיות, וכל כך הרבה נוכחות, באמת. ואת כאילו, את גדולה מכל הבחינות, כאילו, באמת, את... פשוט אישיות גדולה. את מדהימה, מדהימה, תודה. באמת תודה רבה. מורן, מייק אובר, תודה רבה לכם. אתם מדהימים, אתם מושלמים, פשוט אין כמוכם. כולם שכאילו, כל אחד שהיה פה, שעזר ושעשה לי את היום, תודה לכולם. אני באמת לא אשכח את זה. תודה רבה לאיוונה. ולמשפחה המקסימה שלה, שלקחו חלק במייק-אובר הכיפי שלנו. ואם גם את שם בבית רוצה לעבור מייק-אובר כיפי ומשנה חיים כזה, אז תיצרי איתנו קשר דרך תיבת המייל שלנו, שמופיעה כאן בתחתית הסרטון, או פשוט תוסיפי אותנו בפייסבוק, אנחנו מייק-אובר ישראל. ואם עדיין לא צפיתם במייק-אובר הקודם והמהמם של אלינה, אז אני אשים לכם גם כאן את הקישור. תודה שהייתם איתנו, נשיקות, ועד למייק-אובר הבא. ביי ביי.